את אומרת יכול להיות אחרת, זה רק עניין של בחירה בעצם, שנים של עיוורון. בכל בוקר איך שמתעוררת אל היום נשאבת, למה לא זוכרת עולם של אשליות? היכן יש מקום בו אוכל להיות חופשייה מכל מה שסוגר אותי? עם מי אוכל לצעוד בטוחה להיות פשוט מי שאני? שעובר סוחף אותי בעצם, שנים של שיגעון, והימים חולפים, הדרך לא עוצרת לאהוב את עצמי. אני לומדת עולם של הבטחות, אחרת, זה רק עניין של בחירה בעצם, שנים של